אבל יש חברים, היום אני תורמת את כל הבגדים שלי. אני בהלם. בואו נתחיל. זה כל השקית של הבגדים שלי, ועכשיו בואו נלך לקחת את זה, להרביע לאנשים. אז יאללה. בעיקרון אני שמה את זה בזבל, ואחרי זה כאילו לוקחים. אז בואו נראה, כי שמתי גם נעליים שם, אז בואו נראה אם נשאר שם את השקית של הנעליים שלי. טוב, יאללה בואו. טוב, עכשיו אני לוקחת את השקית איתי, ועוד איך. עכשיו אני נועדת כפכפים, תחת הדלת. לקחת את השקית, יוצאת. עכשיו אני צריך לזכור את הדלת. כי בסוף לא נגור את זה. זה הלך. טוב, אז בואו נצא. טוב, אז עכשיו אני פתחת את הדלת. זה קצת קשה, אבל עם יד אחת לעשות הכל, אבל נעשות טוב, יאללה בוא נראה. עם השקית הבגדים. עם כאילו שקית עלינו. טוב, אז עם השקיות של הזה שלי כאן, אז זה אומר שלא לקחו, בוא נראה. אוי, לא לקחו, זה באסה. כנראה שלקחו, אני לא חושבת. אבל כנראה קראו, כן, קראו את זה וראו. אני בהלם, טוב. אז נשים את השקית. אז הנה השקית. אנחנו נסב, הנה את השקית. הנה השקית של הנעליים שלי. והנה השקית של הבגדים שלי. אז זהו. ועכשיו כל מי שרוצה, תבואו לחריש. טורקיז. כאילו תבואו לחריש. איפה שהקניון הזה, אתם הולכים ישר, עושים כיכר, פונים את הפנייה לפה. ואחרי זה נכנסים לחניה, אז תהיה נראה. אוקיי, אז הנה זה הקניון. יש כאן כיכר בחוץ, ואתם לוקחים את הכיכר לככה, ככה, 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 ואתם פשוט נכנסים. אתם פשוט משאירים שם את האוטו, אחרי זה אתם רואים כאן את הזבל הזה, ואחרי זה אתם פשוט לוקחים את הבגדים. וגם את הנעליים. עכשיו אני לא עושה קוד, כי היום יום שישי, וכאילו אי אפשר, כאילו, וזה עובד לבד. יאללה, בואו, אתם יכולים גם להסתכל את הארון שלי, אז בואו נראה לכם. טוב, עכשיו נכנסתי הביתה. חייב לנעול. זהו. נוריד את הכפכפים, ונלך לחדר שלי. אוקיי, זה החדר שלי. אוי, היא מלא. אוקיי, זה החדר שלי. אני יודעת שהוא מבולגן, אבל תסתכלו את הארון כל כך של אחותי. אוקיי, זה הארון של אחותי. בוחרה תחת. נעבור לארון שלי. הנה אני. תגידו לי אם זאת חליפה יפה. טוב, עכשיו שלי.